אלי משה לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם איש איש כי תסתה אשתו ומעליו ומעל. אתה מדבר פה על עניין של סוטה, פרשת סוטה. ושכב איש אותה שכבת זרע ונעלם מעיני אישה והסתרה והיא נטמעה ועדן בה והיא לא נתפסה. ועבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא נטמעה. עבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא לא נטמעה. והביא איש את אשתו אל הכהן והביא את קורבנה עליה עשירית עיפה קמח שעורים, יצוק עליו שמן וניתן עליו לבונה כי מנחת קנאות הוא מנחת זיכרון מזכרת המות. והקריב אותה הכהן והעמידה לפני ה' ולקח הכהן מים קדושים בכדי חרס ומן העפר אשר יהיה בקרקע המשכן ייקח הכהן ונתן אל המים. והעמיד הכהן את האישה לפני ה' ופרע את ראש האישה ונתן על כפיה את מנחת הזיכרון מנחת קנאות היא. וביד הכהן יהיו מאמרים המערערים, והשביע אותה הכהן ואמר אל האישה, אם לא שכב איש אותך, אם לא שתית טומאתך את אישך, הן נקי מהמרים המערערים האלה. ואת, שתית אחת אישך, ותתמת ביתה, ויתן איש בך את שכבתו מבלעדי אישך, והשביע הכהן את האישה בשבועת העלה. ואמר הכהן לאישה, ייתן אדוני אותך לעלה, ולשבועה בתוך סמך, ותת אדוני את ירחך נפלת, ואת בטנך צבא. ובאו המים המערערים האלה במעייך לצבות בטן ולנפי ירך, ואמרה האישה, אמן, אמן. כתב את הערות האלה הכהן בספר, ומחה אל מי המרים, והשקע את האישה את מי המרים, המערערים, ובאו ובא, המים המערערים למרים. לקח הכהן מיד האישה את מנחת הקנאות והניף את המנחה לפני אדוני, והקריב אותה אל המזבח. וכולי וכולי, כל פרשת סוטה, אני לא אלאה אתכם יותר מדי בפסוקים, אבל רבותיי, פרשה זו אומרת דורשני. בואו וננסה להתבונן קצת בדברי חז"ל, במסכת סוטה בעצמה, שהגמרא מדברת על הנושא הזה של סוטה. עכשיו הגמרא אומרת, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה ומעל, תסתה צריך להיות כתוב תף סמך תת, היי. כאן כתוב תסתה עם ז'ין. למה? למה כתוב פה תסתה עם ז'ין? אומרת, אמרה תשתה. תפשין תת ה' נהיית שוטה, תשתה, נהיית שוטה. אומרת הגמרא מכאן שאין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. בואו רבותיי ננסה לעכל את הדברים, לעצור ונתבונן את דברי חכמים, זה לא בדיחה, זה לא איזה מאמר קוראים ומבינים. בואו נעצור. נכנסה בה רוח שטות, איפה היא עמדה? ליד וינטלטור? מה יש וינטלטור שמעיף רוח שטות, ויש וינטלטור שמעיף רוח טומאה, ויש וינטלטור שמעיף רוח קדושה ורוח טהרה, יש כל מיני רוחות בעולם הזה, מעניין. מאיפה הרוח הזו מגיעה? מאיפה היא נושבת? מאיזה ערים מקוללים מגיעה אותה רוח טומאה? זו שאלה שבאמת צריך לבדוק אותה ולהבין מה זה הרוח הזו, מה זה? זה רוח באמת. רוח שטות, מה זה? אלא באמת רבותיי, יסוד הוא שאותה רוח שטות מהיכן מגיעה? לא ממקום אחר, אלא מקום אחר מאשר מהעיניים של האדם. היסוד הוא רבותיי, אדם חוטא אלא במה שאינם רואות. זאת אומרת, אם לא ראיתי, אני לא יכול להתאבות. זה מציאות. אני לא יכול להתאבות למשהו שלא ראיתי. אני לא יכול להתאבות למשהו שלא טעמתי. אני לא יכול להתאבות למשהו שאני בכלל לא יודע מהו. אני אגיד לך עכשיו, תשמע, בעולם יש פרי שקוראים לו פלומבה, נמציא שם, אוקיי? בא לך על הפרי הזה? אני יכול לבוא אם לא טעמתי פלומבה. מה זה אומר לי פלומבה? אני לא יודע. אולי הוא הכניס לי פלומבה, אני לא יודע מה זה. לא מבין, לא יודע. אני יכול לסוף? לא. אבל אם טעמתי מנגו פעם אחת, לצורך העניין, נגיד מנגו הוא פרי מאוד מאוד טעים, למי שאוהב אותו, אני אומר, וואו, עכשיו מנגו קר, וואי, אבטיח קר, יואו, למה? טעמתי, אני יודע מה זה, מתאים. בואי נה עכשיו בחום הזה כל המזיע, וואי, חזק, נכון? זאת אומרת, כל העניינים שאנחנו מדברים בהם לחשוף זה משהו שהיה לי, הוא היה אצלי, קיבלתי אותו ופרש ממני. המרחק שנוצר ביני לבין הדבר שאני רציתי יוצר רצון. תמיד מילוי, חיסרון. אחרי שהיה מילוי יש חיסרון, אז רוצים את המילוי חזרה. ככה זה עובד. אין אדם חוטא אלא מכן נכנסה בו רוח שטות. רבותיי, הרוח הזאת היא עובדת בצורה כזאת. אדם, כל עוד לא ראה, הוא יכול ליהנות ממה שיש לו כל החיים שלו.
אדם לצורך העניין, אתה יכול לחיות כל החיים עם אותו בית, עם אותם כלים, עם אותו עניין, בלי שום בעיה. עד שהוא ראה שלמישהו אחר יש משהו יותר טוב. כאן התחילו הצעות. בואו נראה, רק עכשיו אני מבין איזה מסכן אני. אבל לא היית מסכן עד היום. רק עכשיו אני מבין. רגע, ההבנה הזאת עשתה לך טוב או רע? רע. כי עד עכשיו יכלת לחיות רגוע ושלם עם מה שיש לך ולא לרדוף. מה קורה עכשיו? מתחיל המרדף. מרדף זה טוב או לא טוב? לא טוב. המרדף מייגע את הנפש. המרדף, מרדף לוקח ממך את השלווה. המרדף לוקח ממך את השמחה, את העושר. כל מה שהיה לך עד היום שהיית בטוח שהוא הכי טוב, הבנת שהוא כבר לא טוב. לזה קוראים רבותיי רוח שטות. למה זה שטות? תגיד לי, עד היום היה בסדר? כן. מה קרה פתאום? ראיתי! איך זה יכול להיות? מה, בכלל מראה, אתה רוצה עכשיו לעשות שינוי מקצה לקצה ולהפוך את כל סדרי בראשית כדי להגיע לנקודה שאולי בא תהיה שמח, אבל עכשיו אתה שמח. זה מזכיר לי מאוד את הסיפור של אותו אחד ש... אני אמר, כולם מכירים אותו, זה סיפור אותו בקיצור נמרץ, על אותו אחד שראה את האום שהלך לדוג והביא דגים, ואמר לו, למה אתה דג כל כך קצת זמן, אתה כל המראות לך שתי דקות, יש לך מזל, תמשיך לדוג יותר. אמר לו, בשביל מה אני אדוג יותר? אז תקנה. אז אמר לו, יש מספיק אוכל, אני קונה, אשתי אוכלים לו, לילדים נהנים. אמר לו, לא, תדוג יותר זמן. ואז מה אני אעשה? אז תקנה, תמכור את הדגים. מה אני אעשה עם הכסף? תקנה חביות. מה נעשה עם החביות? תמלא אותם דגים, ואז תמכור חביות עם דגים. ואחר כך בוא תקנה סירה. אחר כך, לא, תקנה זה ותקנה זה ותקנה זה. הוא יושב לו כל בוקר רגוע על שפת ה... על, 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 על השובר גלים עם כיסא מתקפל, כוס קפה, סיגריה, רגוע עם הסנדוויץ' שלו, דג את הדגים בסטלבט, שעה, שעה וחצי, הולך הביתה עם הדגים, יש לו שלווה. אומר לו, נו, ומה בסוף? אומר לו, אחרי שיהיה לך יכטה ואין לך פועלים, תוכל לשבת על כיסא ולעשן סיגריה עם כוס קפה. לא, זה מה שאני עושה עכשיו, יא פסיכי. תראה למה לקחת אותי כדי להגיע לזה. רבותיי, אנחנו מחפשים את האושר שם. אתם יודעים איפה? פה. לא באמונה. פה. מי שמחפש את האושר שם, תמיד יבחך לדעת שהאושר היה תמיד לידו, ובסך הכל היה צריך לגעת בו, אבל הוא אף פעם לא השכיל להתכופף כדי לגעת באותו אושר שנמצא במקומו, כמו הסיפור הידוע שבטח אתם גם מכירים עם אותו רבי פייבל, שהיה בבית שלו והלך לישון בלילה והוא היה עני מרות וכבר נמאס לו, הוא היה בוכה לילות, הילדים יושנים בלי אוכל, פשוט לא גם שמור בלי לחם. לילה, לילה הוא יושן ובוכה, ולילה אחד הוא מתעורר בסערה, שעה שלוש בלילה, אשתי, אשתי אני הולך. משוגע לגמרי, לא מספיק שהלך לו הכסף, דח רוחו גם, איפה הוא הולך? אני נוסע, מה קרה? חלמתי שבאזור, תבינו זה מרחק של מדינות, באזור ההוא וההוא, יש שמה אוצר גדול מתחת לגשר. אומר לו, מטורף, בגלל חלום אתה הולך, פאי! קם והלך. לקחת, עכשיו אין לו גם כסף לרכבת, איך הוא נוסע? הוא נתלה על הרכבת מאחורה, בדרך לא דרך, עוד רכבת ועוד רכבת, באותו ימים הוא נוסע. אבל החלום מול העיניים שלו, מתחת לגשר, יש אוצר אימים. ואותו הוא עובר את כל הדרך הזאת, הצמות לא נשברים, אבל מה שמחזיק אותו זה בונה, אם החלום הזה מתקיים, בונה, אני לא פייבל, אני הולך להיות פה חביבי, התותח של העיר, אני הולך להיות כאן אין הקרי של האזור, מי לא ישמע עליי? רבותיי, הוא מגיע לאותו מקום, לילה, מתחת לגשר חיילים רוזים, שומרים על המקום, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. מה הוא עושה? הוא מתחיל להתגנב לאט לאט לאט, הוא מזדחל מתחת לגשר, הוא יורד בדיוק לנקודה שהוא ראה בחלום. וואלה, אותו גשר שהוא ראה בחלום. זה כבר מנחם אותו, הוא צודק. אותו גשר, אותו אזור, הוא זוכר איפה זה היה בחלום, ליד איזה שיח. הוא מגיע לשם הרבותיי והחיילים הרוסים מסתובבים. ולמזלו הם שותים וודקה, עושים דצח, עדש ואחר, כל עשר מכות מצרים. ופתאום רבותיי מאירים את השטח עם הפרויקטור, ופתאום פום, איפה הפרויקטור על הראש של היהודי הזה? רואים אותו חופר. עצור! הם מגיעים אליו, מה הוא עושה פה? הוא מתחיל לבכות. אז הם שואלים אותו, תספר לנו מה אתה עושה פה.
אז הוא יספר להם שהוא חלם חלום, והוא איפה הוא גר? הוא אומר להם שהוא גר בעיירה, שכחתי איך קראו לעיירה שהוא יגר בה. אני גר בעיירה פלונית אלמונית, זה רחוק, הם שמרו רק את המרחק, הם השתגעו. שם אתה גר, מה אתה עושה פה? סיפר להם על החלום. חייל אחד רוסי התחיל לצחוק, צוחק, התעלף. מה אתה צוחק? בשביל זה, בא פה, בשביל חלום, הוא אומר לו, אני אתמול בלילה, עכשיו תקשיבו טוב, חלמתי, יש יהודי בלייפציג, לייפציג, עכשיו נזכר. יש יהודי גר בלייפציג, קוראים לו רבי פייבל, רחוב, הוא נותן לו את הרחוב שלו, את המספר בית, את הקומה. בתוך התנור שלו בבית, אם תוציא הכל, מתחת יש הצער, אז בשביל זה אני נוסע לשם, הוא צוחק מתפוצץ וזה קולט, שהוא בא עד פה רק להבין שהאוצר יצא בבית. הוא לא יודע מה לעשות. אז הרוסים מתחילים, טוב, אתה יודע מה? בגלל שהצחקת אותנו והיית משעשע, אם לא היינו הורגים אותך, לך מפה, עוד פעם, דבר פה אתה מת. הוא אומר, אין לי מה לעשות פה יותר, אני הולך. אני כבר הבנתי למה הגעתי לפה. הרוסים חוזר הביתה. הוא מגיע הביתה 2 בלילה. אשתו רואה את המשוגע חוזר. לך תדע עכשיו, נו, הבאת האוצר, רגע, האוצר פה. אם היה להם משהו בבית שעוד שווה שאפשר לחיות איתו מקור, זה היה התנור, הוא שובר את כל התנור. אמר, בוא לא שוגע את זה! שבר את הלבנים, זה המון כסף, פירק את כל התנור, חפר! באת האוצר פה, איזה הצער מהראש גם שוגע, תציב אותי! האוצר הוא חופר והוא מוציא מלמטה, תיבה, מלאה תכשיטים, זהב, יהלומים, אין דברים כאלה. הוצאה של מיליון, הוא בנה בכסף הזה את כנסת ענק שהוא כתב על בית כנסת, בכניסה, עד היום נמצא בכנסת הזה. הוא כתב בכניסה של בית כנסת על שי שהוא חרט את כל הסיפור, בשביל להראות לאנשים כאילו, ההוצאה נמצא אצלך בבית, אל תחפש אותו אחור, הוא פה. נסעתי עד שמה כדי לגלות שההוצאה פה. רבותיי, אני לוקח את הסיפור הזה בתור דוגמה למשל. פתח את העיניים, לפעמים חושבים שההוצאה נמצא שם, ואם אני אלך לשם, אז... שם אני אהנה, ואם אני אלך לשם, אז שם אני אהנה, שם תהיה כבורתם, תזכור. לא. התורה אף פעם לא אמרה שם. התורה אמרה שאנוכי מצביך? היום. אנוכי נותן לפניכם? היום. כל הזמן התורה דיברה על הרגע, על היום, על השנייה, לתפוס את הרגע, כאן נמצא העושר, כאן ועכשיו. לא דיברה התורה רבותיי על מרחקים. אנשים חושבים שמה, הלו, שם, שם תהיה כבורתם. סוטה. זה שוטה, זה שטות, הרוח שטות רבותיי זה לחפש את מה שאין לי שם. יש לך, למה את מחפשת שם? יש לך בעל. הלו אדם, אתה נשוי, יש לך אישה. דיברת, יש לך בעל, תשמחי במה שיש לך. שתי מים מבוריך ונוזלים מתוך פעריך. פתח את הראש לך, יש לך בית, יש לך ממה. לאן אתה הולך לחרות בשדות זרים? הבריחה הזאת רבותיי זה חורבן. לזה קוראים רוח שטות. זו רוח הכי שטותית שיכולה להיות בעולם רבותיי שיוכל להטעות אדם ולהפיל אותו רבותיי לבורות, בורות, בורות כל החיים שלו ליפול נפילה אחרי נפילה נפילה אחרי נפילה הוא פשוט לא מבין למה כי אתה מחפש את מה שאין מה שיש, תדע לך מה שיש זה הכי טוב מה שיש זה הכי טוב ואם את זה מה שקיבלת אז זה הכי טוב בשבילך זה קשה להבין את זה לפעמים זה קשה להתמודדות, מאוד קשה. בפרט שהעיניים נפתחו, ומתחילים לראות, לפסול לצדדים לצערנו, ולראות דברים אחרים. אני תמיד אוהב לתת את הדוגמה הזאת, של אותו אדם שכל עוד יש לו רכב, מבין, ולו הפשוט ביותר, אז הוא שמח במה שיש, כי זה הרכב שלו, הוא מרוצה. לדוגמה, תראו רבותיי, בן אדם, ששנים, שנים, שנים לא היה לו כסף, וככה, אתם יודעים, הוא היה הולך לעשות את הקניות שלו ברגל. הוא עושה את הקניות ברגל, אז שהוא חוזר, הקניות זה לא קרוב לבית, זה מרחק של הליכה של 10 דקות שלו. אז כשהוא חוזר מהקניות, אז הוא סוחב שקיות. וכל הדרך הוא סוחב שקיות. וזה שקיות, הרבה פעמים זה כהרבה שקיות. וזה חותך את הידיים, זה עוצר את הדם. כל פעם, מדי פעם צריך לעצור, להניח את השקיות ולהמשיך הלאה. עוד פעם, הוא חוזר חלילה, עוצר, ממשיך, עוצר, ממשיך. יש לו דרך, לא פשוט. ואחר כך תעלה את הקומות, לעלות הביתה עם כל השקיות האלה. רבותיי, הבן אדם הזה עובר סבל. כל הזמן הוא מייחל ליום שהוא יעשה רישיון, שכבר יהיה לו אוטו.
רבותיי, הוא הולך ללמוד נהיגה, והשיעורים, איי, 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 איזה קשיים, עוד שיעור ועוד שיעור, והוא אומר לו, תשמע, לאט לאט אתה תתקדם, הוא לא רואה את ההתקדמות, והוא הולך לעשות תיאוריה, והוא נכשל, ועוד פעם והוא נכשל, עד שהוא עבר תיאוריה, והנה טסט, היום נהיה טסט פנימי, טסט חיצוני, טסט, אני יודע מה, פעם לא היה דברים כאלה, טסט דוגמה, אבל יש לו טסט פנימי, עד שעבר, ברוך השם, הנה, גם זה עבר. החל נגוזו ועבר, ברוך השם. עכשיו בא לך תקנה אוטו. איפה יש לו כסף? אז הוא הלך, קנה איזה אוטו כזה, אתם יודעים. שנת 1900 ושכח אותי. משהו ישן. יאללה. אתם יודעים, כשאין לך כלום, פתאום אתה מקבל משהו, אתה מובשן. אז אפילו שזה טרנטל, אתה נהנה. אפשר להגיע לקניות, מחזור, רגוע. עוד אני עושה עם אוטו זה חודש, חודשיים, שלוש, הכל בסדר. הכל בסדר. כשהוא מגיע אחד, הוא מגיע לחנייה, הוא רואה את השכן נכנס עם רכב חדש. מה זה? בואי, מה זה? לא שומעים את המנוע, זה דלוק. לדח דלוק. אצלו, כשהוא נכנס לשכונה, הוא פתח ישיבת מקיצי נרדמים. מי שישן, אין מצב שלא קם להתפלל. מה זה? זה עובד? כן. מה, מה זה גם? כנס, בוא כנס, שב, שב, שב לי עד הרגל. וואו, בוא נה, יש לי עגלה, זה לא אוטו. הוא רק עכשיו קולה. מה זה? תראה איזה הגל. מה זה הלחצנים על ההגל? אתה יודע, זה בקרת שליטה פה, זה שיוט, שיוט. מה זה, ספינה? זה, מה נהג אוטומט? לא, זה מה זה, זה מרים את הווליום, מוריד את הווליום. בקיצור, מה, מההגל, מה אתה אומר? ומה זה, ומה זה? וואו, איזה מערכת, איזה צלילים. כל צליל אחד יוצא לך מהגג, אחד מהאוזן השנייה. יש לו סאב מאחורה, בו, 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 אתה... הכל מדויק, אתה סוגר את הדלת, נגיע. אצלו, אתה סוגר אותה בכל הכוח, אחרי כך צריך לפתוח עוד פעם, זה לא נסגר. וואו, זה כל דלת, דלת. הוא צריך לקשור את הווישר באמצע שנפל לו עם הזיכרון, ואז... בקיצור, כל האוטו, לא צריך לעשות שם זכר לחורבן, למה כל האוטו חורבן אחד שלם. חורבן. עכשיו הוא רק קולט מה הוא נוסע עד היום. מה קורה לו עכשיו? הוא מרגע זה, כל פעם שנוסע על האוטו, מקלל את האוטו. ראית איזה אוטו שלו שלכם? תראה מה אני נוסע. מה קרה? תגידי, מה היה עד לפני 10 דקות? איך הגעת הביתה? שיא האושר. עכשיו עוד פעם הלכתי עם שקיות, ועכשיו השקיות באוטו, האוטו סחוב לי, אתה יודע, לחניה עולה הביתה. מה קרה עכשיו? שמע, יש מה, מה זה, זה בחייך, אני עדיין לא הבנתי בכלל, אני לא הבנתי בזה. אולי יותר טוב לא להבין, מה אתה אומר? אולי על זה נקרא יוסיף דעת יוסיף מכון, מה נראה לנו? אולי רבותיי באמת שהאדם פותח את העיניים שלו בסך הכל נהיה יותר סובל, מה דעתכם? אתם יודעים מה התשובה? כל פתיחת עין עושה אותך יותר מסכן. כי תמיד יהיה שלבים יותר גבוהים ממך. אתה לא תוכל הרי לבלוע את כל העולם. אז כל פתיחת עין, מה עושה לך? אתה כל חיצים, אז אולי לא כדאי. סתם, מבחינת מסחרית, לא כדאי. כי כל הסתכלות עושה לי רע. כל הסתכלות מראה לי כמה אני מסכן. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם שזה רבי ישראל משהו טוב, אבל אני אומר שזה גם בעניינים רוחניים. הרבה פעמים הסתכלות של אדם כלפי מישהו אחר, והקנאת סופרים תרבה חוכמה, אומרים ישראל השם טוב, זה לא כל כך מדויק. ואם הקנאת סופרים תרבה חוכמה, היא גורמת לי לרצות לעלות, זה מצוין. אבל אם זה עושה לך לשום דעת, זה הפיל אותי, לא שווה כלום. לא! הלו, צריך, רבותיי, ההסתכלות צריכה להיות כזאת מדויקת, שיכולה או להרים אותי למעלה, או לרסק אותי עד למטה. וזה קרה לקורח, שרצה מעמד יותר גבוה, הוא הסתכל על צפן בן עוזיאל, זה קרה לאותם מרגלים שהם פחדו לאבד כיסא, הם הסתכלו לגובה. רבותיי, יש לנו קטע של חשיבה שהיא נקראת רוח שטות. הרוח הזאת היא רוח, את יכול להיות אדם גדול מאוד, אבל רוח שטות אחת יכולה לרסם אותך, להפיל אותך בין למעלה ועד למטה. אתה יודע כמה פעמים אתה רואה בן אדם, בוא נהיה לו הכל, והוא נלחם על משהו, הוא איבד את כל מה שאתה אומר, טיפש! הגמרא אומרת, על שמשון הגיבור. שימו לב על שמשון מה הגמרא אומרת. מחר מסכת שאתה אומרת על שמשון, שנקרא שמשון הגיבור בלשון העם, אומרת הגמרא שמשון הגיבור הלך אחר עיניו, לפיכך נקראו הפלישתים את עיניו. שמתם לב, שמתם לב למילים מפחידות? מה הוא אמר להורים שלו על גלילה?
כחול לי את הנערה הזאת כי היא ישרה בעיניי. הוא אומר, מה? עיניי, אה? שמשון הנח אחר עיניו, לפיכך נקראו פלישתים את עיניו. אתם קולטים כאילו, שמשון הגיבור, רבותי אומרים, חז"ל ששמשון היה כמו שמש לעם ישראל. שמשון הגיבור שפט את ישראל, היה צדיק יסוד העולם. נפילה עם פלישתית, עם איזה... עם איזה תראו איזה נפילה של מה? עד למטה. נפילה, מה? עיניי. בזה שכל הסיפור הזה שם הוא לא כפשוטו, מדברים על אדם ענק, אבל רבותיי, להבין רק, איזה בורא עולם נותן לו כוחות שלא נתפסים בסדר אנוש. הוא מפרק 1,000 פלישתים עם לחץ של חמור, הוא קורע את האריה, הוא משסע אותו לחצי, מהאוכל יצא מאכל ומעזה יצא מתוק. לראות שם את כל המהלך שהוא מרים את כל שערי עזה על הכתפיים שלו, וחז"ל אומרים שכתפיים של שמשון היו 50 אמה, כי גמיר אין שערי עזה פחות מ-50 אמה. שמשון היה בלי רגליים בכלל, שמשון היה שפיפון. אצל בלעם כתוב להבדיל אלף אלפי הבדלות ואלך שפי, אצל שמשון כתוב יהי דן נחש עלי דרך שפיפון עלי אורך. אם חזר לי זה שפיפון, זה שמשון. שפיפון, שתי רגליים. שתי רגליים הוא היה פיסח. השמשון היה רץ על הידיים, הוא חזר. אתם יודעים מה זה רץ על הידיים? במהירות שהוא היה רץ, השערות שלו, שהוא היה נזיר, היו צובעים את השריקות שלהם בין ציר על אשתאול. שני הערים, היית שומע שריקות. שמשון הגיבור מקבל ניכור עיניים בגלל שהלך אחר עיניים. זאת אומרת, תראו שזה דבר מפחיד. עד איכן רבותיי אפשר ליפול? מהגובה הכי גבוה ועד למטה. נאבד הכל, למה? מבט אחד. מבט אחד של אישה על גבר, של גבר על אישה, על בית, על ממון של מישהו אחר, על מעמד של מישהו אחר, לא משנה. כל מבט רבותיי שהוא לא במקום, מה זה נקרא לא במקום? להתחיל להרהר או לערער, אחד משניים. למה אני לא? למה הוא כן? במה הוא יותר טוב ממני? כל מיני קושיות, כל מיני קושיות רבותיי כאלה ואחרות. לאן יכולים להוביל אדם? למטה. זה נקרא רוח שטות. כאילו בואי נה, מה רע לך במקום שאתה יושב עכשיו? דע לך. חז"ל אומרים, סוטה, היא נתנה עיניה במה שאינו שלה, לפיכך היא מאבדת גם את שלה וגם את מה שאינו שלה. אסורה לבעל ולבועל. אומרת הגמרא על זה משל. משל, למה הדבר דומה? גמלה בעל קרנה ותנדיה מולי גזיזו מיניה. הגמל, בבריאת העולם, אמר שבור, בנו של עולם, תראה, אני גמל כזה גדול, תראה את השור, הבאת לו קרניים, לעיל, הבאת קרניים, גם אני רוצה קרניים. אמר לו, קשקור, בוא תביא את הראש שלך, נשיך קרניים. לקח לו את האוזניים וזר אותה. הגמל הלך לבקש קרניים, גם את האוזניים שהוא היה לו, הורידו לו. אומרת הגמרא, מי שמבקש את מה שאינו שלו, גם את מה שיש לו, לוקחים לו. אבל אתם איך זה עובד? אני זוכר כשאנחנו היינו ילדים, בבית, אז אבא, השם ישמור אותו, או אימא, שיבדל לחיים, אימא, תראי איזה קצת, אני קיבלתי, תראי כמה הרבה הוא, תן לי לראות כמה קיבלת. לך אין כלום. אין כלום. הסתכלת שם, אין כלום. אין כלום, לא מקבלים. עכשיו תפקד. פעם הבאה, מה שקיבלת? מצוין. מעולה, לא מעיז להרער אפילו. תיזהר, גם את זה ייקחו לך. תשתוק, אל תעשה רעש. אל תסתכל במונה של השני. תראה מה יש לו. תראה איזה שמיץ הם שמו לו כזה. אני הביאו כזנב על התאה. אתם יודעים, זה קטע של טירוף, שאדם תמיד לבדוק בצלחות של השני, במנה של השני, ומה יש. הלו, סלח לי אדוני, לעצור אותך שנייה. אתה מוכן להחליף עם השני גם בצרות? מה יש לו צרות? למה הוא פתח את הפנדורה שלו? אתה רוצה שאני אספר לך מה יש לו? הוא סובל מזה וזה. לא! אתה רוצה? תודה נשמה, לא מדובשך ולא מוקצך. תשאיר לו את שלו, תשאירי. אתם יודעים, אני פעם אמרתי, חשבון פשוט, תראו כמה חשבון הוא אמיתי. אדם אומר, תראה, ריבונו של עולם, אתה יודע כמה מגיע לי? אני ברוך השם צדיק. איזה יפה זה. הרי אני ברוך השם צדיק גדול אפילו. לא סתם צדיק. לא יודע, מה אני אעשה? אני עוד לא התגליתי, בעזרת השם. נראה לי באזור הקרוב, אני אתחיל להתגלות אולי. כן, אני עוד לא התגליתי, אמנם אבל אני צדיק ברוך השם.
אני חושב שמגיע לי, לא, ריבונו של עולם, גם יעצתי לי, הייתה תל פציצית, אפילו שם יחוד אני יורד, אין כאלוהינו, אין כדולנו, אין כאלוהינו, פרושינו, ואין לנו שבע, ואפילו אחרי התפילה, אני מניח גם רבינו תם, ומנחה מקפיד במניין, וערבי, ושיעורי תורה, ושבתות, ועינוגים, למה שלא יגיע לי יותר, ריבונו של עולם? אנחנו רבותיי, מישהו שעושה עבירה, מישהו שעושה מצווה, נחכה שואל לקבל שכר. אתה מכיר את האנשים האלה שמניחים להם תפילין בתחנה המרכזית, איזה חבדניק? אחרי זה הוא עכשיו הולך לשלוח, לא טוב. אני מסתכל, אם נדעתי על תפילין, אני מרוויח. אני עוד לא ראיתי אחד שעושה עבירה ומחפש לראות איזה פיגום הולך ליפול לו על הראש. איזה עוד לא מצאתי, מעניין. זה משהו הזוי. זה באמת משהו הזוי, לא, לא נתפס. לא נתפס. סתם ככה, אני לא מבין. אנשים אומרים, תשמע, הנה הרשע הזה, תראה את הרשע הזה, תראה איזה עשיר. למה, למה, למה לי לא? למה לי לא? מה אני יותר טוב ממנו? א', אני אמר לך, האדם יראה לעיניים ואלוקים יראה ללבב, אתה לא יודע מה עושה בסדר. אני לא יודע. אני לא יודע מה אתה עושה בסדר. אני רוצה, אני לא יודע. זה א', ב', נשאל שאלה אחרת. תגיד לי, ואם אתה עכשיו, ברוך השם, המצב שלך טוב. לא מיליונר, המצב שלך טוב. יש לך אוכל ברוך השם, פרנסה טובה, אתה אפילו מספיק לחסוך, ויש לך אוטו, ויש לך דירה, הכל. ואני אראה לך עכשיו בבית חולים צדיק גדול עם מלא ייסורים. האם אתה תגיד גם כן אותו דבר? וואלה, זה לא פייר. למה לא יש ייסורים? תגיד את זה. ואני יותר גרוע ממנו, למה? למה הוא כן ואני לא? מישהו שואל שאלה כזאת? אף פעם לא, למה? לא יודעת, תפתח פה לשדה, מה אתה גלות? אמרו לי, את נפתח פה לשטן, הוא לא רופא שיניים, היא דרבנה, קטית. מה אתם שעשו, עשו לפתוח. תראו כמה אנחנו מבולבלים ומשקרים את עצמנו. מתי זה לא עובד ככה, לא מחשב אותה עם מחשבותיכם, לא דרך האנרגיכם, אין לנו הבנה, אין לנו מושג, אתה לא יודע למה התחתנת דווקא עם זאת, והוא לא יודע למה התחתן דווקא עם ההיא, והיא לא יודעת למה היא מצאה דווקא את הבעל המדרוב הזה, והוא לא מסרוב הזאת. כל אחד, אני יודע, אני יודע, סדר רגל, כל מה היה, הטרם אדם תולד, נולד לפני אדם הראשון לדעת באמת מה המהלכים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו באמת כאלה קטנים. ולמה? וחבל שעשיתי את זה. אתם מכירים את השטויות האלה? אם לא הייתי עושה ככה וככה, ככה, ככה, אשרי העם שככה לא. רוצה להפסיק עם ככה, אין ככה. השם הועילה את העילות וסיבת הסיבות נורא עלילה על בני אדם ועלילה בעתה עליו. זה נראה כאילו אני עשיתי, אבל הלא, אז זה רק נראה כעושה, אבל יש מישהו אחד שבאמת עושה. אנחנו נראים כעושים, אבל מי שעושה זה רק אחד. רוצה לדעת, יסוד גדול שאדם צריך לקחת אותו איתו לכל החיים שלו. רוח שטות רבותיי, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. רוח שטות זו רבותיי זה שטות. והשטות הזאת רבותיי זו שטות אחת גדולה שאדם חושב שאילו היה לי כך הייתי מאושר. הרי עכשיו אתה מאושר. למה אתה מפר את האושר שלך במשהו ספק שאולי שם תהיה מאושר, אבל עכשיו אתה מאושר. מה אתה מחפש לקחת אותי ולתת לי לדוג ולעשות ובסוף לשבת ולהיות מאושר? אבל עכשיו אני מאושר, מה שיש לי. אז לאן אני רץ? אז מה אני מנסה להשיג? רבותיי, רוב בני העולם רודפים אחרי המילוי שלהם, אחרי ההנאה שלהם. ראית פעם אדם מת בחצי תאוותו בידו? אין. כי אין לזה סוף. אתם יודעים מי הוא האדם באמת המאושר הכי גדול עלי אדמות? זה פלא. מי? אחד שלא רוצה ליהנות. מה? אחד שלא רוצה ליהנות. אתם יודעים למה? כי הוא לא רוצה ליהנות. אז ממילא, הוא לא מחפש את ההנאה, אז ממילא כל הנאה שתבוא לו ולו הקטנה ביותר היא כבר גדולה בשבילו. הוא לא צריך יותר מזה. הוא לא מחפש יותר מזה. מי שרודף אחרי הנאות רבותיי, זה הרי לא ייגמר לעולם, זה מרוץ שנכשל מראש. הרי כלב שרוצה לתפוס את הזנב שלו, אתם מכירים את המציאות המטופשת הזאת? או חתול שרוצה לתפוס את הזנב של עצמו? הוא לא מבין, הוא קטן, הוא רואה פתאום איזה נחש זז לו מאחורה. הוא רואה את הזנב שלך. אני נחש, הוא אומר, זה אני חייב לתפוס אותו. טאק, הוא קופץ. תפס או לא תפס? אתה יודע מה? הוא קלט אותי, אני אשב יותר בשבילי. הוא קפץ, תפס או לא תפס? רבותיי, עברו 60 שנה מהחתול הזה עד היום, תפס או לא תפס? לא יתפוס לעולם, למה? כי כשזזת, הזנב זז ביחד איתך היה אבל. כשאתה זזת לקראת התאווה, התאווה שלך גדלה,
ממנה, מה שקיבלת זה אף פעם לא יהיה בגודל של הפה שלך. הפה שלך נהיה כזה, ואת אהבה היא כזאת. הפה שלך נהיה כזה, ואת אהבה היא כזאת. הפה שלך נהיה כזה, ואת אהבה היא כזאת. זה לא ייגמר לעולם. המירוץ הזה, רבותיי, נועד לכישלון מראש. אז לאן אתה רץ? מה כן יכול למדוד את חיי? תיחומים. התורה נתנה תיחומים, ורבותיי, זה אחד הדברים שאנשים הכי פחדים ממנו. מה, להיות דתי, ימלא, אסור, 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 אסור. כמה זה טיפשי להגיד את מה שהם אומרים. תמרורים, מסתיקים חזקים מאוד. תמרורים הם חיים. אמרתי לה, האם אנשים היו חיים לפי הסטיקרים? איזה עולם היה לנו? איזה עולם היה לנו נפלא. יש להם כל מיני סטיקרים שחבל על הזמן. כשאתה צועק, שומעים אותך. כשאתה מדבר, מבינים אותך. כשאתה מחייך, אוהבים אותך. מדהים. כל מיני סטיקרים של חילונים. תראו לי אחד שחי לפי עשרת הדיברות האלה, אני רוצה לראות את האיש הזה. מי? זה סטיקר יפה. חזק, חזק. הלאה, אהבתי. אהבתי כי ישמע השם קולי. זה? יפה. אבל תכלס, קדח, אתם עושים לו. תיחומים? זה חיים. אם אני מתחם לך אזור, אני אומר, תשמע, פה זה אזור של מוקשים, אל תיכנס, הגדר היא חייך. כן? הגדה זה חיים. אם אני מתחם לך בור, זה חיים, זה לא טיפור. האזור סכנה שאני מתחם, זה חיים, מתחם זה חיים. יופי, שאני רוצה לתת לבריאה יופי, רבותיי. התיחום של הבריאה הוא היופי שלה. תראו לעצמכם, רבותיי, אזור שכולו מים, הוא לא יפה. אזור שהוא חלק מים, חלק יבשה, יש גדה, יש עצים מסביב. התיחום נותן עוצמה, נותן עומק. תראו תמונה. אתה אומר, וואלה, אם אתה ממסגר את התמונה הזאת, אח שלי, זה סוף הדרך. בקשורה תמונה למסגרת. המסגרת נותנת את העומק. וואו. התמונה קיבלה ביטוי. תסתכלו על המודים די רבנן הזה. ראיתם פעם איזה נראה הדף הזה בלי המסגרת? הוא טעם. הוא קיבל פעם, איזה יופי. מה עשתה המסגרת, ריבונו של עולם? ארבע עצים שהקיפו את האזור, תראה מה נהיה. קח גובלן, יפה יפה. בלי מסגרת זה נראה סתם. בום, שם אותו. לא, זה כבר עולם אחר. מסגרת, רבותיי, נותנת צורה. אדם שיש לו חצר, אדם שיש לו חצר, מתחם אותה, מקבל את יופי. קחו דשא שגודל סתם עד סוף החצר, עד לגדר, הוא לא יפה. קח גנן, יעשה לך קנטים, תראה זה רע. קח עץ עומד באמצע סתם, לא יפה. תעשה לו ארוגה יפה, תגזום את הדשא מסביב, תעשה לו קנט, תראה זה נראה. תראה את התיחום, תראה איזה מפחיד. הרותי זה, אני זוכר שהייתי בתור גנן, לראות את העבודה המוגמרת, אחד הדברים שהיו מאוד מאוד ממלאים אותי בסוף העבודה, זה לראות איך הגינה הייתה נראית לפני כן ולכי אחרי זה. כשאתה עובד עם החרמש ואתה מביא את הקנט יפה ואתה עושה קלטורים, ואתה לוקח את העץ ובונה לו צורה עם המגזלת החשמלית, אתה מוציא חצר. אתה, עזוב את הכסף, אתה בעצמך קודם כל, כל גנן לפי דעתי הוא לפחות נורמלי. חמש דקות הוא עומד רק להסתכל ולהגיד, אני לא מאמין שזה אותה חצר, זה לא נורמל כאיזו פעם. אני מאמין שגם אדם שבא לבית הרוס ועשה לו שיפוי, זה עושה לו את זה. שהוא מסתכל, וואו, תראה מה היה פה לפני, עזוב את הכסף, ההרגשה של המילוי הזאת. אני מדבר עכשיו על המציאות המותנית של התיחום, אוקיי? כל תיחום, רבותיי, נותן יופי, נותן עומק, נותן עוצמה. אני לוקח ציור, אתה לא צריך שהציור כולו בצבע לבן, אז לא רואים כלום, כולו שחור, לא רואים כלום. תראו לכם, לבן ביחד עם שחור, זה נותן הקונטרסט הזה, השבירה הזאת, הבום, בין שחור לבן, נותן עומק, וואו, יש מה לראות. רבותיי, תדעו לכם, שהיופי של הבריאה, היופי של הבריאה, חז"ל אומרים, סוגה בשושנים. אפילו סוגה בשושנים, סוגה זה גדר, אפילו סוגה, גדר של השושנים לא יפרצו בהם פרצות. עם ישראל, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם, יש ביניהם גדר, יש מציאות של בית יהודי, של מיטה יהודית, של מרחק, אפילו אתה, פדם כחרדל, יושבת עליו שבעה נקיים, סוגה בשושנים לא יפרצו בהם פרצות. מרחק! רבותיי, תדעו לכם, הגדר זה היופי. אמר רבי מאיר, מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה, כדי שתחלבה לבלה ולא יפרש כשם כניסת לחופה. כל מרחק, רגולג'ים, טק, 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 מותר, אסור, מותר, אסור, יוצר חיץ, יוצר יופי. תגידו לי, רבותיי, ראיתם פעם מישהו שמתלהב לאכול פיתה? אני לא. בעצם אני כן. מוצאי פסח. מה קרה? היה אסור פיתה. פית!
פיתות, כולם רצים. רגע, רגע, אולי שבוע לא אכלת פיתה, מה, תמות? לא, חמץ, בפלה. שמונה חודשים הוא לא נגע בבפלה, אתם מאמינים לי? שמונה חודשים, בזמן רגיל לא נגע בבפלה, כיוון שהיה אסור שבוע, בפלה, בפלה! תשאלו בן אדם נורמלי, רבותיי, כשעבר על הפסח, אם במוצאי פסח מבינו משהו חמץ, אפילו שכל השנה הוא לא אכל אותו, הוא לא יאכל אותו. מה המציאות? בטוח שכן. אתם יודעים למה? תיחומים. ברגע שיש תיחום, יש איסור, רבותיי, זה נותן תמריץ, זה נותן רצון, זה נותן... זה בונה את העולם. רבותיי, זה בונה את העולם. עכשיו אני רוצה, בסייעתא דשמיא, להסביר לכם משהו מופלא, שאני פעם קיבלתי הבנה נפלאה מהבורא יתברך. רבותיי, להבין איך פרשת סוטה עובדת. בואו ותראו איתי משהו פלא פלאות. מה זה הדבר הזה בכלל של סוטה? שהתורה, רבותיי, נתנה לסוטה מערכת של תיקון, שאם היא סטתה תחת אישה, הוא לא יודע נטמעה, לא נטמעה, עבר עליו רוח קנאה, חזרנו קוראים לזה רוח טהרה, דרך אגב, אצלה זה רוח שטות ואצלו זה רוח טהרה, כן, רוח, עבר עליו רוח קנאה, וקנאה את שטות, חזרנו במסכת סוטה קוראים לזה רוח טהרה. הוא ברוח טהרה והיא ברוח שטות. לוקח אותה לכהן. רבותיי, אם הגיעה לכהן, איזה סדר עושה לה הכהן? ובואו תראו רבותיי כמה זה נפלא. זה מדהים. איזה סדר עושה לה הכהן? רבותיי, הכהן לוקח את האישה. הוא פורע את ראש האישה. דרך אגב, מה זה לפורע את ראש האישה? ראש האישה היה בתוך גבול, מתוחם, סגור בגבולות. הוא פותח לה את הגבולות. בואו נמשיך הלאה. רבותיי, מה הכהן לוקח? קרקע, עפר מקרקע המשכן. הכהן לוקח מים קדושים בכלי חרס, הכהן לוקח שם השם, כותב פרשת סוטה, מוחק אותה על המים, כאן למדו חז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר, ימחה שמי על המים כדי לעשות בין שלום בין איש לאשתו. רבותיי, עכשיו תקשיבו טוב, ואני שואל שאלה, רבותיי, מה זה כל הטקס הזה? מה זה לשים חול, מים? מה זה לקחת חול? לקחת מים, שם השם, למחוק, מה זה זה? רבותיי, בואו ונתבונן, תראו כמה זה נפלא. אני בטוח שתתפסו באוויר מהרעיון של העניין. זה כל כך אמיתי. זה ממש לאמיתה של תורה בסייעתא דשמיא. אני אמרתי כך, רבותיי, תראו ים, הקדוש ברוך הוא ברא ים, ברא חול. שלמה המלך אומר, חול שם גבול לים. החול אומר לים עד כאן תראו, ולא תוסיף. הים יכול להתקדם? עוצר אותו. אומר לו, שמע דמרח עלך, שמו של הקדוש ברוך הוא עליך, אתה לא זז מילימטר מפה. קו הים? נעצר. הזוהר הקדוש אומר, כל גל וגל שבא אומר, אני אשטוף את העולם. אני! גל עולה, מגיע לחוף, בועות. הבא בתור, אני! והרשעים קיים נגרש. עולה, מגיע לחוף. מייקל ג'קסון, אני! בועות. מי הבא בתור? לא משנה כל השמות שכולם זרובים האלה. כל אחד בא. קדחת, מה נשאר? בועות על החול. אחרי הבועות, כלום. יש גבול. לכאן תבוא, לא תוסיף, נגמר. זאת אומרת, רבותיי, שימו לב, שיש לנו בעולם שלנו שני מרכיבים יסודיים שקוראים להם מים, נכון. וזה מוקם כדור הארץ. העולם שני שליש מים, תחשבו על זה. שליש יבשה, שני שליש מים. רבותיי, מים היו צריכים לשטוף את כל העולם. לולא הגבולות, כולנו מתים. אם אין גבולות, רבותיי, כולנו מתים, זה ברור. אם אין גבולות, לא אילנו מיום הדין. אין עולם, הכל נחרד. ראיתם צונאמי אחד מה עשה? זה רק הים, הים קורה, מסכן, עשה אבצ'י. מסכן, פעם אחת לא הצליח, מישהו שם לו טבק, אחד, לקח 400,000, ירחם השם שמו ויציל. תארו לעצמכם מה היה קורה אם היה עושה אבצ'י יותר גדול. ותארו לעצמכם, הוא בכלל היה מקבל שפעת. אוי ואבוי לאן זה היה מגיע, אה? פחד אימים. זה היה רק גריפה כזאת, אתם יודעים, עדינה, לא מי יודע מה. החול והים, שני שומרי גבול. נכון? מים וחול, שני שומרי גבול. ביחד עם מי הם? שמו של הקדוש ברוך הוא, שמע דמרח עלך. שלוש. רבותיי, לוקח הכהן את המים. ואת החול, שני שומרי גבולות. אומרים לה, גברת, יש לך גבול. התחתנתי עם בעלך, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. שואלת הגמרא במסכת קידושין דף ב' עמוד ב'. מהי לישנא דמקודשת? מה זה הלשון הזה של קידושין? דאסר לה כולי עלמא כהקדש. זה לשון דרבנן. לישנא דרבנן. מדורייתא זה נישואי. חכמים קראו לזה קידושין מלשון הקדש. דאסר לה כולי עלמא כהקדש. ברגע שקידשתי אותך, שלי, לא של אף אחד אחר. אסרתי אותך על כל העולם. זאת אומרת, קבעתי גבולות. עד היום, האישה הזאת הייתה פנויה, הייתה ראויה לכל אחד. מהיום, טאק!
יש גבול, אף אחד אסור לגעת בך. הגבול בתוכם. יפה, הגבל את ההר סביב וקידשתו. כל הנוגע בהר מות יומת. נגמר, סגור, שטח צבאי סגור. אז יש גבול. פרצת את הגבול? גברת, בואי תשתי בבקשה מהמים שהם שומרים על הגבול, שבתוכם יש חול שהוא גם שומר על הגבול. המים שומרים על הגבול של עצמם לא לעבור, החול שומר על הגבול שהמים שהם לא יעבור, ושמו של הקדוש ברוך הוא כמובן הוא שמכריע באמצע. לוקחים מים קדושים, שמים בפנים חול מקרקע המשכן, שמים בפנים שמו של הקדוש ברוך הוא, יש לנו שלושה שומרי הגבול. בבקשה, בבקשה, כדאי תשתי מהמים. שימו לב מה כתוב בפסוקים. אם האישה הזאת באמת ואת כיסתית טומאה תחת אישך, ובאו בך המים המארים למרים לצבות בטן ולנפיל ירך. מה יקרה? רבותיי, בתוך הגוף שלנו יש גם גבולות. אתם יודעים מה קורה אם יפתח אחד מהם או יסתן אחד מהם? אם הגבולות נפרצים חלילה של העורקים, של הגידים, של הלב, של הקרס, של המעיים, אם יפרצו הגבולות, מה קורה? פוצץ, נכון? מת. אומר לה, כהן, תשמיע, תשתה את המים האלה. שומרי הגבולות נכנסים והם יודעים לבדוק טוב מי שמר גבול, מי לא שמר גבול. אם שמר גבול שאת הגבולות שקראתת עם בעלך בברית של הנישואין, גם הם ישמרו על הגבול ולא יקרה לך כלום. אבל אם לא שמרת על הגבול, את יודעת מה יקרה? יתפוצץ הכל, כי הגבולות בפנים גם יתפוצצו, זה מידה כנגד מידה. עכשיו שימו לב, מה כתוב בהמשך? ואם תאוריי ולא נטמעה, וניקטה ונזרעה זרה. מי מזריע ומי מצמיח? מים ועפר בשמו של השם. שמתם לב, שלושה שומרי הגבול שיכולים לפרוץ הכל, יכולים גם להצמיח. עד כדי כשגמרא אומרת מסכת ברכות, שמה? שאישה שהייתה עקרה ובעלה קינא לה. הגמרא אומרת, אם לא, עד היום לא היה לה ילדים, יהיה לה ילדים. הייתה יולדת שחורים, מסכנה, כל הילדים נולדו לאריתראים. יול אחד, כל אחד יצא קופיקו. מה זה? יולדת לבנים, פתאום יוצא לבן נסיך. הייתה יולדת קצרים, יולדת ארוכים. הייתה יולדת בצער, יולדת ברבע. בקיצור, הכל נפתח. עד שהגמרא אומרת שמה? שזו הייתה תפילה של חנה. היא מדברת על ליבה, מדברת מהקדוש ברוך הוא, אמרה לו? אמרה לו, ריבונו של עולם, אני מבקשת ממך, אם שמוע תשמע לכל עמתך. אומרת, מה זה אם שמוע תשמע? מה זה עם ישראל, אם שמוע תשמעו? אם תשמע, מה זה? אתה מדברת עם הקדוש ברוך הוא, מה זה שמוע תשמע? מה היא אומרת לו, אם שמוע בחדש תשמע מי ישן? מה היא אומרת לו, חידושים? מה זה? אומרת הגמרא, אם שמוע טוב, ואם לא, אתה עוד תשמע ממני. אני אכריח אותך לתת לי ילדים. איך? אני אלך ואסתר, שמעו מה אומרת חנה, אני אלך ואסתתר, בעלי ייקח אותי לכהן, ואני כמובן טהורה, אבל אני אסתר בכוונה, אבל לא אעשה כלום, ואז אני אנקה ויהיה לי זר, אבל תיכף לתת לי. אז כדאי לך לתת לי יפה לפני כדי אכריח אותך להביא לי. אתם מבינים את הרעיון? מבין? ככה מדברת חנה עם הבורא. מבין? זאת אומרת, רבותיי, שיסוד של סוטה זה לא בדיחה. מי ששומר על הגבול, בעולם גם שומר על הגבול. מי שפורץ גבול, רבותיי, לקדוש ברוך הוא יש מלא דרכים לפרוץ גבולות. יש מלא דרכים, אתם יודעים, בעולם שלנו לצערנו שומעים כל מיני דברים. בדרך כלל שאתה רואה שיש פריצות, גם שם גבולות נפרצים, רעידות אדמה, ערי געש, צונאמים, דברים מוזרים, דברים שלא נתפסים. הגמרא אומרת, איפה שיש עוונות של עריות, אנדרלמוסיה באה לעולם. אתם יודעים מה זה אנדרלמוסיה? זה שלא נדע זה. זה מהפכה. שאנחנו נתחיל להבין, רבותיי, שרוח שטות, רבותיי, זה רוח שמנסה לפרוץ גבולות. זה רוח שמנסה להראות לנו שכביכול, בוא נפרוץ גבולות. בוא נפתח מפרשים, קוראים לזה החבר'ה. אח שלי, בוא נתחיל להמריא, בוא נתחיל לזרום, בוא נתחיל לחיות. אנחנו יותר מדי מרובעים ומקובעים. בוא נפרוץ כנפיים. הלו, תקשיב טוב. בדרך כלל מי שניסה לפתוח את הכנפיים ולעוף, יתרסק ויתנפץ על הסלעים. החזיק מעמד בדרך. רבותיי, הולך בתום, הולך שומר שלמה המלך, הולך בטח. דרך כלל מי שהולך בתום, תיסע לאט, תגיע בטוח. תיסע מהר, גם תגיע בטוח, השאלה לאט. תגיע. לאט, ידיים של מי? במקרה הפחות טוב, על ידיים של פרמדיקים, של אמבולנס. במקרה הגרוע ביותר זה אנשים עם ניילון שחור. יש כל מיני. השאלה לאן תגיע? להשתולל, להשתגע על הכביש,
לפרוץ גבולות בכביש, בכל מקום, לא משנה, רבותיי, זה בכל כיוון. איך שלא תסתכל על זה, רבותיי, לפרוץ גבולות, זה להתיר את עצמי למיטה. איפה שלא תסתכל בזה, ברוחניות, בגשמיות, בכל דבר, רבותיי. לדעת להבחן שני דברים. א', מה גורם לי, אני האדם, בכלל לפרוץ גבולות? זה בגלל העיניים, זו הרוח שטות. וכאשר הגבולות נפרצים, רבותיי, לא ננסה אחר כך לתרץ לעצמנו תירוצים ולהקשות קשיות. ולמה זה קרה, ואיך זה קרה, ואיך זה היה? הלו, שמור על הגבול. שמע דמרח עליך, זכור שמו של הקדוש ברוך הוא עליך, כי שמי נקרא עליך. וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. תזכור, שמו של הקדוש ברוך הוא עליך, אני בעצמי עפר ומים, זה האדם, עם זה אנחנו בנויים. שיוכלו לקח אפר ומים, גיבל אותם, שמו של הקדוש ברוך הוא בתוכנו, אנחנו כולנו יצירה של אפר מים, אפר מים ורוח אלוקים מרחפת על פני תהום. מה יש לנו? זה האדם. אפר, רוח, מים, באדם, זה מה שיש לנו, אש. זה היסודות שלנו. אבל צריך לדעת, רבותיי, יסוד גדול. אסור לנו לפרוץ גבולות. ברגע שתורה אמרה לא, זה לא. פרצת גבול אחר כך, אל תשאל למה. אל תשאל למה. קורח פרץ גבולות, דוגמה אתן לכם, קורח פרץ גבול, מה עשה? ניסה להיכנס לתחום שלו שלו, פרץ גבול, מה קרה? בא משה מבקש, שימו לב רבותיי פלא, משה, משה, רבותיי, משה, הענב מכל אדם, האדם הזה הסבלני שכולם יכולים להרביץ לו, הוא הביא להם את הלחי השנייה. האדם הזה רבותיי של עוד מעט הוא סקלוני, האדם הזה שאמר מחמינה, האדם הזה שעבר כל מה שאתם רק רוצים בשיא הכיף ובשיא הרוגע. נכון, לפעמים היה לו קטעים של... לא שם, לא יכול יותר. רבותיי, היה מקרה אחד בתורה שמשה רבנו יצא מגדרו. הוא עמד ואמר ככה, רבונו של עולם, תקשיב טוב, אני מתפטר. הנה, אני מוריד את הכובע, מוריד את המדים, מוריד הכל דרעות, אני הולך הביתה, אני כבר לא משה רבנו, אני הולך הביתה. או שאתה עושה מה שאני אומר, או שאני מתפטר. ומה זה מתפטר? אני אומר לכולם שכל מה שכתוב בתורה בשמי, שקר. אני המצאתי מהראש שלי. איפה זה כתוב? אם בראייה יברא השם, ופצתה האדמה את פיה, ובלעה את כל האנשים האלה ואת בתיהם ואת כל אשר להם, השם של החניבים, לא, לא השם של החניק, כי היא מליבי. המצאתי את הכל מהראש. אתם יודעים איזה אולטימטום מעמיד לבורא? מה זה אם בריאה עברה? אומרים חזן, תקשיבו טוב. אם בריאה, אם כבר ברא את זה בששת ימים בראשית. דרך אגב, זה כתוב בפרקי אבות. פי הארץ נברא בשביל שישי, בין השמשות. אם בריאה, אם כבר ברא, בסדר, יאללה. ברא, תשתמש בזה. ואם לא, עברה השם עכשיו. מה זה עברה השם? שמעת? עכשיו אתה תברא. למה? אני רוצה, הם פרצו גבול. האדמה עכשיו פורצת את הגבולות של המרווחים שלה, פולעת אותה, וסוגרת חזרה. הם פרצו גבול. אני דורש צדק מוחלט. פריצת גבול, לקחת את פורצי הגבול, ולזכור את הגבול חזרה. שכל העולם יבין וידע. מי שפורץ גבולות, לא מתרים לו. אבל תדעו לכם, אין דבר יותר גרוע מפריצת גבולות, מהשגת גבול. תראו, אפילו אצל האריות, בעלי חיים, אתם יודעים, לכל בעל חיים יש טריטוריה. הם מתחרים את זה בדרך כזו, בדרך אחרת. אריה שעבר טריטוריה, אריה שעבר טריטוריה שלו לגבול אריות אחר, רבותיי, הם עושים עליו לינץ'. מי שלא ראה את זה, זה מביא. הם הורגים אותו בצורה אכזרית ביותר. מי שאתם רוצים, כל בעלי חיים, סוסים, סוסי פרא, כולם, יש טריטוריה. עברת את הגבול, דגים, אפילו דגים, בים, טריטוריות. נכנסת, מוות. דבורים, דבורים, מי שאתם רוצים, איפה שלא תסתכלו, נמלים אפילו. רבותיי, יש טריטוריה, יש גבול, יש קצה, כל אחד צריך לדעת מהו גבולו. תראו במדינות. אתם יודעים מה זה במדינות, אם יש מצב של פריצה בגבול? רבותיי, זה ישר יריעה בראש, אין מצב. זה תגרם למלחמה. מה קרה? תשמע, הגבול צריך לשלם. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, בשעה שהתורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו גבולות, הגבולות הם חיים. אוי לנו אם היום היה פורץ גבול. ודאי שלא היינו רוצים את זה. תראו לכם, רבותיי, שהחיות היו פורצים את גבולם ויוצאים פתאום לשדה, לעיר. פתאום אתה רואה פה בחוץ מסתובב פילים, קרנפים. דרך כלל אתה יורד מהבית, אתה רואה קרנף של זה. אתה יודע מה קורה לך? אתה פתאום רואה אריה בתוך חדר זבל אריה שלך. במקום חתול הגיעו אריות. גבולות כולם, מאיפה הם באו? דרך כלל נפרץ גבול, איך זה נראה? מבין, נכון? תראו לכם רבותיי שהגבול היה נפרץ ואני לא יודע בר מינן מכל מיני מדינות בעולם היה מגיע לכאן כל מיני דברים שאתה לא היית רוצה שיגיעו לפה נרס כל מה
למקום שלו, את הייחודיות שלו, בגלל הגבולות שלו. למה מדינת ארץ ישראל נראית אחרת ממקומות אחרים? יש את הגבולות שלה, את התיחומים שלה, מקומות אחרים את התיחומים שלהם. לכל מדינה יש את הייחודיות שלה בגלל הגבולות המיוחדים שיש לה באזור שלה. האקלים שלה, המערכת החיים השונה שלה, ממילא בגלל האקלים יש גם בעלי חיים אחרים, הגידול של הפירות הוא אחר. הכל נקבע בגלל התיחום והגבולות, מזג האוויר, אקלים, לא משנה מה שלו. תראה את התיחום של השמש. שמש, התיחום שלה מחזיק את כדור הארץ חי. מצמיחה, מגדלת. תראו לעצמכם, רבותיי, שמש מתקרבת טיפה? רק השבוע, איך הגמרא אומרת? ותעש אדם, גמרא מסכת ברכות, ותעש אדם כדגי הים. מה זה ותעש אדם כדגי הים? אומרת הגמרא, מה זה הפירוש הפסוק? שתי פירושים מביאה הגמרא. תעש אדם כדגי הים, מה הדגים שבים גדול בולע את הקטן? כך בני האדם, כל מי שגדול בחברו מבקש לבלוע את חברו. כולם ירחם השם נשים לעקוץ. נביא לו הקיצה, חכה הקיצה של החיים. אתה הוא קץ, מה אתה ידבור? זה בני האדם. דבר שני, אומרת הגמרא, שימו לב למאמרות. מה הדגים שבים, כיוון שכדרה עליהם חמה מיד מתים, גם בני האדם כדרה עליהם חמה מיד מתים. אדם מתייבש. ראיתם את החום שהיה היום? ואתמול? זה כלום. מחר, בעזרת השם, עליו נאמר, הנה ביום בוער קטנו, אומרים. אומרים, מחר 42 מעלות. יודע, ירחם השם. מחר צריך ללכת עם דלי מים על הראש. אומרים, בן אדם הולך מהבית למכולת, יכול להתייבש. ככה הם אומרים, לא יודע, משהו מדורם. אנחנו לא מכירים את המספרים האלה. פעם היינו שומעים באילת 40 מעלות, היינו מתעלפים. זה הגיע אלינו, רבותיי. עוד מעט יהיה פס, פס, כמו פה, ראית פס, נכנס, שופס, אתה יודע, שלא יש, מפחיל מה הולך פה, אתה לא יודע, אתה אומר, בוא, תהי לב, הוא מפחיל לצאת החוצה. האמת, שמבחינה רוחנית, הרבה יותר מפחיל לצאת החוצה מאשר החום שקורה בחוץ. זה פשוט מזעזע. רבותיי, לדעת, מה קורה בחוץ, מה נפרץ? גבולות העיניים נפרצות לכל צד. רבותיי, איפה שאתה לא צריך להיות, תאמן לי, אל תהיה שם. תקשיב, תשמע, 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 תקשיב טוב, לא כדאי להיות במקום שאתה לא צריך להיות שם. תאמין לי, היום כל יציאה לרחוב צריכה משקל באמת גדול, תאמינו לי. אתה יכול להיות הכי גדול בעולם, לא משנה מי שלא תהיה לה פוטרופוס לעריות, יציאה אחת יכולה לפרק אותך לגורמים. אני אומר לכם, היום הלכתי עם הבת שלי לקופת חולים, זקנה בוכה בלילות, כואבת להשם. הלכתי איתה, ישבתי שם שעה לקופת חולים שם, מכבי דן, מכבי נעליים, אני יודע מה. שבתי שם שעה, אני אומר לכם, זה צער, צער, פחד עם אמא שנעשה, חפחים. ולחכות ולהיכנס, בסוף חיכיתי שם שעה ונסעתי, אני אומר לכם, זה שעה וחצי מזבזתי, בסוף ככה אנטיביוטיק הלך הביתה. על אבוק, בסדר, כפרת העבודות, אבל להגיד לכם את האמת, פחד עם אמא. באמת, מפחד לצאת לרחוב. קשה, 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 מלא, מלא מראות נגעים. אני אומר לכם, כמה שאדם יותר סגור, מרוויח את חייו, תאמינו לי, מרוויח את חייו. אני אומר לכם, עד עכשיו הלב שלי שורף, כואב לי, יש לי צער גדול. למה הייתי צריך? למה אני צריך להיכנס למקומות המטופשים האלה? אבל אין לך, הכרח לא משובח, אבל לא יגור, זה צרה צרורה. אני אומר לכם, היום זה פחד אימים. רבותיי, לך עמי בו וחדריך ושקול דלתיך בעדיך. לא רק תבוא בחדריך, גם לשקול את הדלת, תנעל אותה, שלא ייכנס לך מראה גם דרך הדלת. אני לא יודע מה, פחד אימים, האמת, מפחיד. אנחנו קטנים כאלה, בשני אנחנו נשרפים. רבותיי, אם השמש הייתה מאבדת את גבולה, יותר יורדת, הכל נשרף. יותר עולה, הכל קופא. אני אמרתי לכם פעם, רבותיי, אנשים אומרים, העולם נברא מפיצוץ. זה גם אחד הבעיות של הגבולות במוח שלהם. נראה לי משהו זז להם שם. אין גבולות במוח שם. יש איזו בעיה, בטוח בעיה שקע ברומטר עם משהו דפוק שם. אבל, רבותיי, בבריאה שלנו יש פלא. יש לנו חמצן, אתה נושם. אתם יודעים שחמצן זה דליק, חמצן זה אחד הדברים הדליקים, אבל מה באחוז מסוים? בואו נאמר דוגמה, קראתי פעם, אני לא זוכר את המספרים, כן? בואו נאמר שפה רבותיי בבריאה יש עכשיו חמצן במספר 28, אוקיי? אם זה מגיע למספר 35, כל הדוגמה, סתם אני אומר, מרחק של עוד 7 ספרות, אתה מדליק גפרור, כל הגלובוס, הכל בוער, בשני אחד, כי הכל דליק, אז כל האוויר נדלק. תראו לעצמכם רבותיי שכל האוויר של הגלובוס נדלק. איך זה נראה? פוס! איך זה נראה? זה פחד אימים! תראו לעצמכם רבותיי שהגבול הדק שעשה את זה, לא, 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 35, 28, אתה יכול לנשום וזה לא נדלק. הוא מתחנוק את האש. מה זה תחנוק את האש? ג'ו חנוק. פוס את האש תחנוק את האש. מה זה תחנוק את האש? תחנוק אותה. ברגע שסגר את האש, היא לא מקבלת חמצן, היא מתה. יש אנשים נלחמים, יש הופכים מים, מה? לא, לא, לא צריך מים, מים לא מכבים. אין בעולם משהו שחונק אש, הורג אותם כמו סגור.
תדלק לך הסיר עם שמן, סגור את המכסה, להתראות, אל תפתח, תדלק עוד פעם, תמתין. אין חמצן? מת! יש שריפה בארמינה, חס ושלום, קח, אל תשפוך מים, קח סמיכה, רטובה, הכי אטומה שיש מלא המים, זרוק למעלה, אין סיכוי שזה עולה יותר, גמר! לחנוק! להבין את המושג של חניקה, זה לעצור אותו, גבול, אין מעבר, אתה לא מקבל אוויר. מתי תבינו מה הולך בבריאה הזאת, הכל בנוי על גבולות מדויקים, גבולות מדויקים להפליא, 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 והגבול הזה זה החיים שלנו, וזה אנחנו הולכים לקטע שיצא. בחוכמה וברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע, שים יסתם אחד מהם, או יפתח אחד מהם, אפשר להתקיע אפילו שעה אחת. אם יפרצו הגבולות, אוי ואבוי. ברוך אתה אשר רופא חול בשר ופליץ. מה הפלא שהוא עושה? אחד הפלאות זה כמו שכתב מרן הביא לזה מלא פירושים. אחד הפירושים זה כמובן שרוח, אם תשים בתוך נוד אז הכל יוצא החוצה. האדם מלא חורים ויש בתוכו רוח, איך הרוח לא יוצאת החוצה, איך הוא לא מת. אבל אחד הפלאות רבותיי זה עצם הגבולות. כן, יש גבול בתוך הברכיים שלך, בתוך הידיים שלך, בתוך העורקים שלך. אתם יודעים איזה אורך הצינור של הקיבה שלנו פה בפנים? מישהו יודע איזה אורך צינור מקופל לו פה, צינור מכבה אש? לצורך מקרה שריפה חס ושלום ברמינה? יש פה צינור מגולגל ומסולסל. אתם יודעים שאם חס ושלום בן אדם יפתחת לו הבטן, נשפך לו המעיים החוצה? אי אפשר להחזיר את זה. בן אדם לא יכול להחזיר את זה חזרה למקום בדיוק איך שזה היה. ככה מרמה במסכת חולין. הוא מספר עכשיו במסכת חולין, תראו פלא פלאות. איזה גודל צינור יש לנו בבטן מגולגל? יש לך פה צינור בפנים, במעיים, מגולגל 60 מטר אורך. יש לך במוח חוט, חוט של המוח, אם תיקח אותו מהקרקע עד לירח, הלוך וחזור, זה אורך החוט של המוח שלך שתפור ממנו. תבין איזה גודל, מה יש לך בתוך הגוף שלך, איזה מערכות פלא פלאות. הגמרא מספר במסכת חולין שהיה בן אדם אחד שבאמת נפל ונקרע לו הבטן, משפח לו המעיים. הוא אומר, אם נוגעים בו זה הוא מת, אי אפשר להחזיר אותם מהם חזרה. מה עשה בן אדם? הלך ולקח את הבן שלו, זה ששוכב על הרצפה עם מעיים שפוחות, שחט את הבן שלו לידו. שחט אותו אבל באחיזת עיניים, אומרת, הוא אומר, כאילו שוחט אותו, אבל הוא היה אלוף, הוא היה ממש קוסם. שחט אותו, ההוא מהצער, מה קרה? נהיה לו צער, התכווץ, נכנסו לו מים פנימה חזרה לבד, תפר לו את הכל, החזיר אותו הביתה. כך ברם ספרת, פלא פלאות. תראו, גבולות, גבולות, גבולות. הכרס צריכה להיות בפנים. האור שלנו חייב לחסות על הדם, רבותיי, אם זה פתוח, אוי לבן אדם בר מינן שקיבל קביעות, שלא נדע. כל הזיהויים נכנסים בעולם, האור זה הגנה שלנו, רבותיי, האור זה הגנה. רבותיי, אם אדם יפתח את הראש שלו רק להתבונן, יש לך גבול, ראית את הגולגולת? מה זה? קסדה בראש, טוב, אתה יודע מה זה? זה קסדה. זה, אם היית מקבל מכה בראש בטעות, היום תפוצץ לך המוח. יש לך פה גולגולת, אתם איזה עצם הזאת? רבותיי, תראו, זו העצם הזאת פה, העצם הזאת, והעצם הזאת יותר חזקים מקיר בטון. בדוק, יותר חזק מקיר בטון. זה פלא פלאות, זה משען את הגוף. תסתכלו איך הכל בנוי בפלא, הכל זה עניין של, ודאי, הקטע של הגבולות הזה, זה מחזיק את הגוף ונותן לאדם, רבותיי, יציבה, נותן לך הידיים, האצבעות, העור, האדם בעצמו, הכדוריות הלבנות. יש גבולות, גבול של כדוריות לבנות, גבול של כדוריות אדומות. אתה יודע, בתוך הבטן מה יש לך? איזה מין לוחמים יש לך שם? איך שנכנס פולש לגוף, נכנסים חיידקים. אתה יכול כל הזמן לשמים חיידקים. מי יוצא לקראתם? כי אתה יוצא למלחמה על אויביך ישר. יש גדוד 18. מי הגיע לפה? הגיע פולש. רבותיי, יוצאים לקראתו, מלא כדוריות, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, קוטלים אותו. מלחמה! זה מה שנקרא בר מינן, שלום יקשר, השם ישמור אותו. זה אחד הניסים המופלאים. מכירים אותו משעריה, היה בא לפה הרבה, הוא ב-50 מגיע לאור יהודה. הוא ברוך השם בזמנו חזר אצל בתשובה, הבנים שלו חזרו בתשובה, יש ילדים, יש לו בלי עין הרע, לומדים בישיבות. אז הבן שלו הגדול, בלי עין הרע, בחור בן 19 וחצי, ילד בן פורת עוסק מתמיד עצום בתורה, ויום אחד פתאום לא הרגיש טוב, כאבי ראש, משהו הזוי. לא יכול ללכת, לקחו אותו לבית חולים, עשו לו בדיקות, מכה אחת, מערכת החיסונות שלו ירדה לאפס. אין לו מערכת חיסונית בגוף, שם אותו בחדר הבידוד, בר מינן. הבן אדם נמצא שם מיום רביעי, הוא התקשר אליי, אמרתי, אלבון העולמים. ממש התפללנו, ובחינו שלו, עשיתי לו פגיעות נפש, הפעם שמה. רבותיי, הרופא כבר בא מייאש את אבא שלו. אמר לו, תקשיב, טוב, לפי הבדיקות, אין מנוס, לוקחים אותו לבית דודוב, שאף אחד לא ידע. אמר לו, זה לוקמיה, זה מחלה בדם. מה, הוא אומר לי, אמרתי לו, בעזרת השם, אני לא מאמין למילה שלהם, ניסים ונפלאות. רבותיי, תשמעו מה שזה, זה פלא פלא, זה לא יאומן כי יסופר.
אין לו כדוריות לבנות, אין לו כלום. הזריקו לו, היה לו 40. תקשיבו, בגוף של האדם, איזה מספר הוא אמר לי, צריך להיות 12, 18 אלף, לא יודע, יש לו 40, הזריקו לו 40, שיש לו 0. למחרת היה לו 400, הגיעו לשעות הצהריים, זה הגיע כבר ל-4,000. ברוך השם, היה שם שבת, יום שבוע השתחרר, חזר לעצמו. הרופא אומר לו, תשמע, לא יודעים מה זה, לא יודעים איך זה, תשמע, זה לא נס, זה יותר מנס, אנחנו לא מבינים מה קרה פה. אני רק חושב, ואני אומר לעצמי, רבותיי, תראו מה יש לנו בתוך הגוף, כדוריות לבנות, אתה מרגיש את זה, חשבת פעם כדוריות לבנות, כדוריות לבנות. דרך אגב, אתם יודעים, לפעמים אדם יש לו קטע של זה פתאום נהיה מוגלה. מה זה המוגלה? מישהו יודע מה זה המוגלה? מה זה מוגלה? איפה זה בא? אותה מוגלה זה כדוריות לבנות שנלחמו באויב הפולש, באותו זיהום, וזה כדוריות לבנות מתות. כל מה שאתה רואה לבן זה כדוריות מתות לבנות שעשו את המלחמה ונהרגו בקרב. אותם אתה מוציא החוצה כנגדם, הגוף מחדש, תתחדש כדש נראו רייכי. יש גבולות, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? וכל הפלאים הזה מתרחשים לך בגוף רגע רגע, ניסים ונפלאות. אז כדאי לשמור על הגבולות. אם יש שמירה של גבולות, רבותיי, יש שמירה של גבולות, אז החיים נראים יפים. כשיש שמירה של גבולות, תראה לעצמך, אתה בא להיכנס הביתה שלך, בזה אני כבר אסיים, אתה בא להיכנס הביתה שלך, היה לך שביל, שביל זה גבול, לא? מה בא? אתה רואה, עלה כולו כמשונים, כוס ופניו חרולים, בגדם רבניו נהרשה. אתה רואה, היה חורב, והכל זה, ואי אפשר לעבור הביתה. זה צורה של בית? יש לי בית הכי יפה בפנים, אפשר לעבור? פלץ לעצמך נתיב, זה דרך? דרך, אלו, הלס מעגל רגליך. צריך להבין, לנגש את הקוצאים, ולעוד פעם ליצור דרך כדי לעבור, כדי להגיע. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שלמעשה, וזה בדיוק גם הפרשה אחרי זה, פרשה של נזיר, כל הרבה סותה בקלקולה. טוב, אני לא אכנס לזה, זה עוד חיבור. אבל יסוד, רבותיי, שכולנו נדע ולהחדיר לחיינו. אל תחשוב שכמה שתפתח את העיניים יותר, תהיה יותר מאושר. אתה פשוט טועה, זה בדיוק ההפך. כמה שאני אראה יותר, ואני אטייל יותר, ואני ארצה יותר, זה רק יסוד לך יותר צמא ויותר צמא. זה יותר צמא ויותר צמא, וזה לגמרי לעולם. היסוד הוא לעצור גבול, חיץ. ברגע ששמתי חיץ, אני חי נכון. רבותיי, בני האדם חיים בבלבול. מחפשים את החופש. יושבים ללמוד תורה, מרגישים סגורים. הולכים להתפלל, מרגישים סגור. מנסים לעשות מצוות, מרגישים שזה חונק. הלו, אין בחוץ כלום, תבין. אתה יודע למה אתה מרגיש חנוק? כי הפזילה שלך נמצאת שמה. תתקן את הראש שלך, אח שלי, תסגור את הגבולות, והכל יחזור לאיתנו הראשון. תפסיק להסתכל בחוץ. אם לא תפזול, אתה יכול להיות כאן מרוכז במקום הזה, אתה הכי מושר על האדמות. אדם שיהיה מרוכז באשתו, אשתה תהיה מרוכזת בבעלה, יהיו הכי מושרים בעולם. הוא ינסה לתת לה, היא תנסה לתת לו, הוא ינסה לתת לילדים שלו, הילדים יעשו לתת לאבא ולאמא. המערכת שלנו תהיה, אתן לך כמוך, אני אנסה לתת לך, אתה תנסה לתת לי. כן, שלי שלך ושלך שלך. אני לא נותן לך כדי שתיתן לי, לא. אני נותן לך כדי לתת לך, כן. אני יש לי נתינה על מנת לתת, בדיוק, זו צריכה להיות העבודה. לא אינטרסנטיות. נקי! וואו, אותה, אתם לא מבינים איזה עולם יראה. אתם לא מבינים על איזה סגנון של עולם אני מדבר. זה חלום, חלום, חלום. זה באמת, בחלומות יש דברים כאלה. אבל אפשר להגשים חלום כזה. ואנחנו רבותיי, כל אחד ואחד אדם פשוט תתפוס את עצמו, את עצמו, את עצמו. להחליט, אלו, יש גבולות, לכל דבר יש גבול, יש גבול לאכילה, יש גבול לשינה, יש גבול לטיול, יש גבול להנאה, לכל דבר יש גבול, יש גבול לשתייה. שותים, למה לא? תמיד היה בשמחות, הבבא סאלי לא היה שותה, שותים, כוסית, חי, ביי! אל תהיה בלי גבולות, אל תהיה משוגע, אל תהיה מטורף, כל רגע יאללה, עזעד, יאללה, איפה אתה הולך? לאן תרעת? אין גבול, אתה יודע, כשאין גבול, הכל יהיה רגעי. אדם אוכל כל יום, כל יום, כל יום, עובד בגלידה, כל יום דוחל גלידה. זהו, לא יכול לראות גלידה יותר. רבותיי, הגבולות נפרצו, זה נהרס. יש גבול? יש לזה מינון? זה טעים. קח סירופ, פטל, לשים בכוס. שים את הגבול שלו, טעים. בוא נשים לך חצי כוס פטל וחצי כוס מים. אתה תקלה את היום שנולדת! מה קרה? אני אקניח לך דם שלך במלח, מלח טעים, מה קרה לך? תעשה לי בצד לי מלח, מה אתה גלו? בסדר, קח מלח. תאכל!
פעם באתי לשיעור מוצא שבת בקריאתו, אמרתי למישהו יעשה לי קפה, שתי כפיות סוכר, שם לי שתי כפיות מלח, וברוך השם ירבב, כמו ששמים, אני עושה ככה, וואו, מלח זה טעים, אבל מלח צריך גבול. מי שלא יודע לעשות אוכל, ושם קצת יותר מדי מלח, יקדיח, תפשיל, הוא הרס אותו. שמת פחות מלח, גם הרסת. צריך להיות גבול, סוכר, גבול. קורקום, תבלין טעים, מר מאוד. קצת יותר מדי, קורקום, אוי ואבוי, גן על זה. לכל דבר יש את הגבול שלו. אם תדע את הגבולות, מי זה טבח טוב? טבח טוב, הוא יודע בדיוק לקחת את הכמות של הזה. זה שף. מה הוא זה? הוא יודע את הכמויות במדויקות, על כל גודל. טק, סופ, דלישיאס. לא הוא עשה המחזות הזה. זה רק בפנים כמה דברים, כמה עלים. מה הוא נהיה כהן ששם בתוך הכלי חרס? מה הוא נהיה? בסדר, למד איך לעבוד, הוא שף, הוא תפקיד לפני עצמו. אבל החוכמה שלו היא חוכמת הגבולות, הוא יודע מה לשים. תראה, בן אדם עובד טיח, עובד בניים. בן אדם עובד בניי, תראו לכם שהוא לא יודע איך להכין מלט. שם כנגד שמו, כל שמונה כפות חול, חצי כף מלט. הבניין יפול מחר. זה, דרך אחד שבונה בלוקים, לא יודע לבנות בלוקים, הוא לא יודע את היחס. יבנו מזה בית, מחר כולם יפלו למטה. לכל, אתם יודעים שאני בניתי בבית, הוספתי חדר. אתם יודעים מה זה לשים חדר? אתה הולך לעירייה, מוצאים לך את המעיים עם כפית. זה נקרא בגמרא מהי עירייה, זה מהי עירייה, מהי עירייה, לך שם אני אומר לך בדיוק מהי עירייה. אז רבותיי, אישור כזה ואישור כזה ואישור, אישור בטונים, אתם יודעים מה זה? בזמן שבאה המסעית לצקת בטון יציקה, שולחים את החברה של, איך קוראים להם זה, מכון התקנים, הם באים, לוקחים דגימה של הבלוק, של היציקה, של המלט, והם בודקים את זה רבותיי, מה הקישוי שלו, איך הוא נטחן, איך זה, הם פוררים אותו, מחזירים אותו, יש לי שכן שעובד בזה. מה הם לא עושים בזה רבותיי? ואם הם גילו שהבטון לא עומד בתקן, חייבים לפרק את הכל מההתחלה. מי חייב בזה? חברה של הבטון, צריכים, זה הכל עליהם, זה האחריות שלהם. צריך להיות יחס מדויק של מים, יחס של בטון, מדויק. אתם יודעים מה שזה? זה חיים של אנשים. אתם זוכרים את ארמונות ורסאי? חרבנו נגיד, לא! מסכנים, רחם השם, זה לא מצחיק, תעשו לצחוק. פחד אימים, תראו מה שקרה שם. פחד אימים, מה? איפה המנדסים, איפה הקבלנים, עכשיו מתחילים לשאול שאלות. מה? הגבולות לא נשמרו. אבל היה בן אדם אחד, ברוסיה, רוסיה, שם לא שולחים לך מכתב הביתה, תבוא לבירור. שם מבררים לך את הראש מהגוף, לפני שמבררים. זה הבירור, עושים בורר. היה איזה מהנדס אחד שהיה מקמץ בברזל, בבניין, והיה מרוויח על זה טונות של כסף, הוא עשה ים של כסף במשך שנים, אבל זה לא שווה לו שתפסו אותו בסוף. הייתה רעידת אדמה קטנה, רבותיי, מלא בתים נפלו, התרסקו ואחרים עמדו. הם לא הבינו למה, למה זה כן וזה לא. בדקו וראו שכל מקום שהמהנדס הזה היה שלו שמה, כל הבתים נפלו. זה מה עשו לו? הוא קיבל מסאג' מכל הגוף בחינם. עשו לו שם ספא, הוא לא ישלח את זה בחיים, הוא לא יוכל לשכוח, כבר לא בחיים, אפילו בגיהנום הוא לא ישכח את זה. פרקו אותו לחתיכות, לא נשמרו הגבולות. יש יחס של ברזל, הול בטון, כמה צריך כל דבר להיות בדיוק, זה המהנדס, זה העבודה של המהנדס. הלו, תן לי גבולות. אותם ברגע שנפרסים הגבולות, אל תתפלמו על שום דבר בעולם שקורה, הכל. נפרץ הגבול של הגשם, מה היה? מבול. מה זה עכשיו? מה, כל ארובות השמיים נפתחו. מבול. כשנפרצים הגבולות, רבותיי, אל תצפו שישאר עולם. הכל משבר. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, ברגע שאנחנו נשמור על הגבול, ודאי וודאי שגבולות העולם הזה, וגם גבולות הרוחניים שלנו, אז ודאי, רבותיי, שבור העולם ישמור איתנו. זה מה שאני חושב שזה גם בפשט בפסוקים, אם בחוקותיי תלכו, חוקות זה גבולות. חוקה חקקתי, שביל. אם בחוקותיי תלכו, אתם תלכו בשבילים שלי, לא תפרצו גבולות. אני תתיג יש מיכל ביתה, את הצדה יתן בריאות, גם אני אלך אתכם אותו, גם אני יש לי גבולות, יש לי דיוק, הבטחתי, אני מבין. נזכה בעזרת השם לכל הברכות וההבטחות הטובות המבטחות בתורה. אתם שאתם ניתן לנו משאלות ליבנו, טובה ולכה, פרנסה, שפע, עברית, הצלחה ונחת. שיעור
שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה. בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים. ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט, karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.